ערב טוב, קהל נכבד ואורחים יקרים. שמי עידית נוסילביץ' ואני עובדת במרכז אדמונד ולילי ספרא למדעי המוח באוניברסיטה העברית. המרכז שמח לקיים זו השנה השנייה את שבוע הקולנוע והמוח בשיתוף עם הסינמטק הירושלמי, וזה נעשה במסגרת אירועי שבוע מודעות למוח הבינלאומי. במסגרת השבוע הזה נועד להגביר את מודעות הציבור להתפתחות המדעית בחקר המוח ולהבהיר את חשיבות קיומם של מחקרים בתחום. במסגרת השבוע אנחנו עורכים מדי ערב הרצאות של מדעני המרכז וסרטים המתאימים לנושאי ההרצאה. קודם לסרטים מתקיימות הרצאות של מדענים צעירים באכסדרת הסינמטק. לפני הברכות והצגת המשתתפים הערב, אני מבקשת להודות לצוות הסינמטק ועובדיו על שיתוף הפעולה במימוש האירועים, למשתתפי ההרצאה הערב או למשתתף ההרצאה, ולמשתתפים בכלל בימים האחרונים ובהמשך השבוע. במהלך השבוע מופיעים מרצים שונים מהמרכז, והערב ירצה בפנינו פרופסור ליאון דאואל. פרופסור ליאון דאואל סיים את לימודי הרפואה באוניברסיטת תל אביב ב-1993 ואת לימודי הדוקטורט במחלקה לפסיכולוגיה באוניברסיטה העברית בשנת 2001. הוא מונה למרצה בכיר באוניברסיטה העברית ב-2003 ולפרופסור מן המניין ב-2009. פרופסור דאואל הוא ראש החטיבה למוח וקוגניציה במחלקה לפסיכולוגיה וחבר במרכז למדעי המוח. עבודתו המחקרית מתמקדת בממשק שבין השלבים האוטומטיים והלא מודעים של עיבוד האינפורמציה במוח לבין הפעילות והתפיסה המודעות בנבדקים בריאים ובחולים עם פגיעות מוחיות. תודה לפרופסור דאואל. לפני הצגת הסרט הפרפר ופעמון הצלילה שנראה לאחר ההרצאה, אני מבקשת להודות לפרופסור טישבי, שהוא העורך המדעי של תוכניות האירועים השבוע, לאווה קלמן, מתן סורק ונעמה סטרן על הסיוע בהכנת השבוע, וכמו כן להודות לסגל המנהלי של מרכז למדעי המוח. לולי מסירותם, ספק רב אם השבוע היה מגיע להבשלתו המוצלחת. אני רוצה לאחל לכולנו ערב נעים ומהנה. פרופסור דאואל, בבקשה. תודה עידית על ההצגה ותודה לכם שבאתם הערב. אני חושב שהתחושה החזקה שתעלה בכם אחרי הצפייה בסרט הפרפר ופעמון הצלילה, שכידוע לכם מבוסס על אוטוביוגרפיה של עורך העיתון אלה שעבר, התחושה החזקה שתעלה בכם היא העובדה שאנחנו מסתובבים בעולם יום יום בתחושה של שאננות שחצנית. אני לא יכול להגדיר את זה בצורה אחרת. אנחנו מנווטים את הדרך שלנו בעולם, מתמודדים עם מכשולים, עושים פעולות טריוויאליות כמו לגרד בגב. בואו ניקח רגע את הדוגמה הטריוויאלית הזאת של לגרד בגב. אם מגרד לי בגב, אני פשוט משיט את היד ומגרד בגב. אם זה לא עובד, אני מסובב את העיניים מצד לצד, סורק את הסביבה ומחפש איזשהו חפץ ארוך שבעזרתו אני אוכל לגרד יותר עמוק בגב. אולי זה סרגל. אם זה לא עובד, אני פונה למישהו שנמצא לידי ומבקש אם אפשר ככה בין השכמות, קצת יותר למטה, כן, לגרד, ואם גם זה לא עובד, אז אני גם יודע להתלונן היטב, כן? כל הדברים האלה נשמעים כל כך טריוויאליים, אבל בעצם הן פעולות שמבוססות על אחת המערכות המורכבות ביותר שמוכרות בטבע, מערכת העצבים שלנו, מערכת שהיא מצד אחד עמידה מאוד וסתגלנית מאוד, ומצד שני היא שברירית באופן שיכול להיות מאוד חמור. פגיעה אסטרטגית אחת, ואנחנו משותקים במחצית הגוף. פגיעה אסטרטגית אחרת ואנחנו לא יכולים לדבר. פגיעה במקום אחר ואנחנו לא מבינים מה שמדברים עלינו. פגיעה אחרת ואנחנו לא מזהים חפצים, ופגיעה במקום אחר אנחנו מזהים את החפצים אבל לא יודעים להשתמש בהם.
הסרט הפרפר ופעמון הצלילה מתאר את אחת הפגיעות הטרגיות ביותר שיכולות להתרחש בעקבות פגיעה כזאת במוח, פגיעה שמכונה, שיוצרת את הסינדרום שמכונה סינדרום הנעילה, או באנגלית סינדרום locked in. בתסמונת הנעילה החולים משותקים לחלוטין. הם לא יכולים להזיז את הידיים ואת הרגליים, הם לא מסוגלים להפעיל את שירי הדיבור, ולכן הם לא מסוגלים לתקשר. במקרים המוצלחים יותר, אם אפשר לומר את זה כך, נשארת לחולים יכולת להזיז קצת את העיניים, במיוחד למעלה ולמטה, ולמצמץ. חלק מהחולים לא מסוגלים לעשות גם את הפעולות הפשוטות האלה. החלק הטרגי אולי ביותר בעניין הזה, זה שבזמן שהחולה מנותק לחלוטין מבחינת יכולת הפלט שלו, הקלט של החולה, החושים של החולה, תקינים לחלוטין. החולים שומעים, רואים, חשים, מגרד להם. הם גם מבינים את כל מה שהם שומעים. המודעות שלהם תקינה לחלוטין, הם מודעים לכל מה שקורה מסביבם, האינטליגנציה שלהם היא תקינה, הם רק לא מסוגלים להביע שום דבר ממה שהם רוצים. אתם יכולים לתאר לעצמכם את המצב, הנוראי הזה, שבו אתם לא מסוגלים להביע שום דבר מכל מה שעובר לכם בראש, והסרט שנראה מתאר את, את התחושה הזאת בצורה שמאוד מוצלחת. כדי להבין איך, איך התופעה הזאת יכולה לקרות, אני צריך לתת לכם שיעור קצר באנטומיה. אל תדאגו, זה לא יהיה יותר מדי מסובך. אנחנו רואים כאן תמונה של, המוח, של מחצית המוח למעשה, זה כאילו שחצו את הגולגולת בקו כזה, כמו שאני מראה כאן. אז הנה האף פה מלפנים, והנה העורף פה מאחור, החלק העליון למעלה והצוואר כאן למטה, וכאן אותו דבר בהגדלה. אז אנחנו רואים כאן את מה שנקרא המוח הגדול, או את מחצית המוח הגדול, זה נקרא גם חצידור או המיספירה. פה אנחנו רואים את המוח הקטן, ומתחת פה אנחנו רואים את החלק שחשוב ביותר בענייננו, שמכונה גזע המוח. אם אני עכשיו אחצה את המוח בכיוון אחר, בכיוון כזה, אני אחצה אותו בכיוון כזה, והוריד מחצית מהמוח, אז אנחנו יכולים להביט על המוח בכיוון אחר, עכשיו אתם מסתכלים על המוח מלפנים, ועכשיו אנחנו נצטרך להבין מה קורה כשאנחנו רוצים לנוע, כשאני רוצה להפעיל את הידיים או את הרגליים או לדבר. כדי לעשות את זה אני צריך להפעיל אזור בקליפת המוח שלי, זה הפס הכהה כאן מסביב, קליפת המוח המוטורית. אז אם אני רוצה למשל להפעיל את הרגליים או את היד... תסלחו לי עלה. אם אני רוצה להפעיל את הרגליים או את הידיים או לדבר, אני מפעיל אזורים מאוד ספציפיים בקליפת המוח שלי. הפקודות להפעיל את השרירים ירדו מהמקומות האלה בקליפת המוח לכיוון חוט השדרה וגזע המוח. זה דבר שידוע בוודאי לחלק מכם, אם לא לרובכם, שכדי להפעיל את מחצית הגוף השמאלית שלי, הפקודות יישלחו מצד ימין של המוח, וכדי להפעיל את מחצית הגוף הימנית שלי, אני אשלח את הפקודות מהמחצית השמאלית של המוח. אוקיי? אז אנחנו רואים כאן את הסיבים שהם מין חוטי חשמל או חוטי טלפון שמשדרים את הפקודות, יורדים מקליפת המוח המוטורית אל גזע המוח וחוט השדרה. ועכשיו אפשר לראות את הנקודה הקריטית הזאת שמתרחשת כאן בגזע המוח. דרך אגב, מהתמונה הזאת קל להבין למה קוראים לאזור הזה גזע המוח, זה נראה כמו עץ שיש לו גזע. החלק הזה של גזע המוח נקרא הגשרון או הפונס בלועזית, וכאן באזור הזה עוברים כל הסיבים שיורדים למטה כדי להפעיל את המערכת המוטורית שלנו באזור מאוד קטן, ופגיעה אסטרטגית בנקודה הזאת קוטעת למעשה את היכולת של המוח להפעיל את כל המערכות המוטוריות של הגוף, כולל היכולת לדבר, לבלוע, ולפעמים אפילו להזיז את העיניים. איך הדבר כזה קורה? בדרך כלל מדובר בסתימה של כלי דם, באוטם. אז אם נלביש כאן את כלי הדם, אנחנו רואים כאן את כלי הדם שמספקים דם לאזור הזה של המוח, ואם אני אגדיל את זה קצת, אנחנו יכולים לראות אותם כאן. זהו אותו אזור של הגשרון שדיברתי עליו. זהו עורק שנקרא עורק הבזילרי, וסתימה במקום הזה כתוצאה מטרשת עורקים, כתוצאה מיצירה של קריש או מקריש שנסחף ממקום אחר, תגרום לפגיעה באספקת הדם, חמצן לא מגיע לרקמה, וכתוצאה מכך הסיבים מתים, נקטעים, ואין יכולת להעביר יותר פקודות אל הגוף. יש גם מספר מחלות אחרות שיכולות לגרום לתופעה דומה לתסמונת הנעילה. קודם כל חבלת ראש כמובן יכולה לגרום לקטיעה דווקא במקום הזה.
מחלות ניווניות מסוימות יכולות לגרום לפגיעה במקום הזה, ובסופו של דבר כל המחלות האלה מובילות לכך שיש לנו חולה עם יכולת קלט שמורה, הבנה שמורה, מודעות תקינה, אבל עם חוסר יכולת מוחלטת לתקשר עם הסביבה בכל דרך. אז אם אנחנו רואים לפנינו חולה כזה, שלא מראה שום סימן לעובדה שהוא מודע למה שקורה סביבו, אנחנו עלולים לחשוב שהחולה הזה סובל מחוסר הכרה, הוא מחוסר הכרה. ואני רוצה להסביר לכם את ההבדלים בין כמה מצבים דומים, כדי שנוכל לראות איך אנחנו יכולים לעשות את ההבחנה, וכמה חשוב לעשות את ההבחנה בין המצבים האלה. התרשים הזה שאתם רואים כאן לפניכם מתאר סדרה של מצבים בשני מישורים. מישור אחד זה מישור של הערנות או עוררות של מערכת העצבים שלנו, והמישור השני הוא המישור של המודעות שלנו למה שקורה מסביבנו. אז במצב התקין, במצב הנורמלי, בהכרת תקינה, כמו שכולכם נמצאים בה כרגע, העוררות שלנו היא גבוהה, והמודעות שלנו לסביבה היא כמובן מושלמת. במצב של שינה, שהוא מצב תקין, אנחנו עוברים למצב אחר של הכרה, שבו המודעות שלנו היא נמוכה מאוד, אנחנו לא מודעים למה שקורה בסביבה, וגם העוררות שלנו היא נמוכה, ומצב דומה קורה למשל בהרדמה כללית בזמן ניתוח, או כאשר אנחנו עוברים איזושהי טראומה במערכת העצבים, וסובלים ממצב שנקרא חוסר הכרה. אז חוסר הכרה הוא דומה במידה רבה במובנים האלה למצב של שינה עמוקה. עוררות נמוכה, מודעות חסרה לדברים שקורים בסביבה. הדרגה הבאה שבוודאי שמעתם עליה היא המצב שנקרא, מכונה מצב של צמח. אלה חולים שבדרך כלל היו מחוסרי הכרה בעקבות המחלה שהם סבלו ממנה או בעקבות החבלה המוחית שהם עברו, ועם הזמן עברו למצב שבו הם נמצאים במצב וגיטטיבי, מצב של צמח או מצב שמכונה היום מצב של ערנות מחוסרת מודעות, מפני שבמצב הזה, החולים מראים סימנים של עוררות, זאת אומרת העיניים שלהם למשל יכולות להיות פתוחות, אם מודדים להם EEG אז הם מראים מחזוריות נורמלית של שינה וערנות, הם מתעוררים בבוקר, אבל הם לא מראים שום סימן למודעות לסביבה. אלה החולים שאתם שומעים עליהם בעיתונות, או אם למישהו יזדמן להכיר, או חס וחלילה חולה כזה, אלה החולים שמכונים צמחים. המצב הזה יכול להימשך זמן רב, החולים מאושפזים בדרך כלל במחלקות לטיפול נמרץ, או בבתי חולים סיעודיים. בחלק מהחולים, כעבור איזשהו זמן, יש סימנים מסוימים להתפתחות של מודעות. המודעות הזאת בדרך כלל היא מודעות חלקית, היא לא יציבה בזמן, אבל ברגעים מסוימים אפשר לראות שהחולה מגיב למשל לקריאת שמו בהעלאת הדופק. הוא יכול לפעמים לעשות איזושהי תנועה שנראית מכוונת מטרה לכיוון כוס שמושיטים אליו או משהו כזה, אבל לא באופן יציב ולא כל הזמן. כך שיש כל הזמן ספק עד כמה החולה מודע ובאמת פועל באופן מכוון מטרה. זה המצב שמכונה מצב של הכרה מינימלית או באנגלית minimally conscious state. Okay, מהתיאורים בעיתונות, אין לי שום מידע פנימי, אבל מהתיאורים בעיתונות של גלעד שרון, עושה רושם שאריאל שרון נמצא כנראה במצב הזה. Okay? כאמור, בלי שום מידע אחר מלבד מה שנאמר בעיתונות. כל הדברים, את כל המצבים האלה אנחנו צריכים להפריד מהתופעה שאנחנו מדברים עליה היום, המצב של תסמונת נעילה או locked in syndrome. אם תסתכלו אז תראו שצבענו פה את הדיאגרמה הזאת באותו צבע שצבענו את המצב של הכרת תקינה כמעט, כי החולה נמצא עם עוררות תקינה ועם מודעות תקינה, זאת אומרת הוא דומה מאוד למצב של הכרת תקינה. אבל צריך לדעת להבחן את המצב הזה. קשה מאוד לדעת שהחולה נמצא במצב של מודעות תקינה, כשהחולה לא מסוגל להגיב בשום אופן. אז איך בכל זאת עושים את ההבחנה? במקרה הפשוט יותר, אפשר לומר, אם לצוות המטפל יש מספיק מודעות, לאפשרות, אז נעשה מאמץ רב מאוד לבדוק אם החולה מסוגל באיזשהו אופן למלא פקודות. למשל, לפתוח את העיניים ולסגור את העיניים באופן קונסיסטנטי לפקודות, להזיז את העיניים מצד לצד. בחלק מהחולים לפעמים משתייר איזשהו סי והם מסוגלים לעשות תנועה קלה עם הראש, או תנועה קלה עם הסנטר. אז תעשה חיפוש מאוד מאוד מדוקדק, כי האפשרות הזאת של החולה לבצע אפילו שריד של תנועה יכולה להיות המפתח ליכולת של החולה לתקשר עם הסביבה. אז אם יש אפשרות כזאת, אנחנו ננסה לחפש אותה בכל דרך אפשרית.
רמז לעובדה שכדאי לנו לחפש יבוא מאמצעי דימות מוחי, כמו CT או MRI, שבהם נראה שהפגיעה נמצאת באותו אזור שאנחנו יודעים שיפגע במסלולים, בסיבים, שמוליכים את הפקודות התנועתיות, המוטוריות, אבל לא יפגע בתפקודים קוגניטיביים, למשל. אז בואו נדבר רגע על דימות תפקודי. אחת ההתפתחויות הדרמטיות ביותר, החשובות ביותר, במדעי המוח, הייתה היכולת לראות מוחות של בני אדם בעודם בחיים. זה מדהים לחשוב, אבל עד לפני 30 שנה בערך, או 40 שנה, עד תחילת שנות ה-70, הדרך היחידה לראות באמת את הפרטים על מבנה המוח של בני אדם הייתה לחכות שהם ילכו לעולמם ולעשות ניתוח של אחר המוות. בשנות ה-70 הומצא מכשיר ה-CT, שנותן אפשרות להסתכל על המוח בהפרדה לא רעה. בשנות ה-80, בתחילת שנות ה-80, הומצא מכשיר ה-MRI, שנתן פריצת דרך גדולה מאוד קדימה, מפני שהוא מאפשר לראות את המוח בהפרדה יוצאת מן הכלל. אז הנה כאן לדוגמה, אתם יכולים לראות אותי בצילום MRI, ובעזרת הכלים החישוביים שיש לנו, אני יכול לפתוח כאן את הגולגולת שלי, להזיז חלק מהמוח הצידה, להסתכל על החלקים הפנימיים, ולראות שהכל בסדר. אני מקווה. אוקיי? אם מישהו מבחין פה באיזושהי בעיה, תקשו אליי אחר כך, בבקשה. אוקיי? אז אנחנו יכולים עכשיו להסתכל על מוח של אדם ביותו בחיים ולנסות לזהות אזורים של פגיעה. אני אראה לכם עכשיו להבדיל תמונה של חולה שסובל מתסמונת הנעילה. אז אנחנו רואים פה חתך שאנחנו קוראים לו חתך מיד-סגיטלי, חתך אמצעי שמפריד בין צד ימין לצד שמאל של המוח. אנחנו רואים, כמו שראינו בתמונה קודם, בדיאגרמה, אנחנו רואים את המוח הגדול, אנחנו רואים כאן את המוחון, אנחנו רואים את גזע המוח כאן, ולא צריך להיות רדיולוג מומחה ל-MRI כדי לראות שיש כאן כתם באזור הזה של הגשרון, בדיוק באזור שבו הראינו קודם שעוברים הסיבים המוטוריים. אז חולה כזה, שנראה כאילו שהוא מחוסר הכרה, אבל הפגיעה שלו נראית מתאימה לתסמונת נעילה, יעשה מאמץ מיוחד כדי לזהות איזושהי יכולת לתקשר, ואם לא תימצא אפשרות כזאת, אני תכף אסביר לכם מה אנחנו יכולים היום לעשות. אמרתי שבשנות ה-80 התפתח מכשיר ה-MRI, בשנות ה-90 הייתה קפיצה נוספת קדימה, כאשר הסתבר שאפשר להשתמש במכשיר הזה, במכשיר ה-MRI, לא רק כדי לראות יפה את המבנה של המוח, את הצורה של המוח, אלא בטכניקות מסוימות ולא מאוד מסובכות, אפשר גם לראות את התפקוד של המוח באדם חי. זאת אומרת, אפשר להכניס אותי ואתכם לתוך מכשיר MRI ולבקש מאיתנו לחשוב על דברים, להסתכל על תמונות, להמציא מילים, ולראות איזה אזורים במוח שלנו פעילים בתגובה למשימות האלה. בהקשר שלנו, אחד הממצאים הדרמטיים ביותר בתחום נמצא על ידי קבוצה של חוקרים אנגלים ובלגים, אדריאן אוהן וסטיבן לוריס, שבאמצע שנות ה-2000 בדקו חולה שהיה כביכול במצב של צמח. שהם ניצלו את העובדה שבאנשים בריאים, שמכניסים אותם לתוך מכשיר MRI ועושים להם FMRI, MRI תפקודי כזה, הם מבקשים מהם לדמיין שהם משחקים טניס, אזור מסוים במוח נדלק, ככה אנחנו קוראים לזה. זאת אומרת, מראה פעילות מוגברת. האזור שאתם רואים כאן צבוע בצבע כתום. לעומת זאת, אם לאותו בן אדם, כעבור כמה דקות, מבקשים ממנו לדמיין שהוא מסתובב בבית, בין החדרים, מנווט, עושה איזשהו תהליך של ניווט, סדרה אחרת של אזורים במוח מראה פעילות מוגברת. אז יש לנו פה למעשה, אם אתם רוצים, חתימה של מחשבה על טניס, דמיון של טניס, של פעילות ספורטיבית מסוג של טניס, וכאן חתימה מוחית, דפוס של פעילות מוחית שמתאים לזה שבן אדם חושב שהוא מנווט בין החדרים בבית שלו. ועכשיו אורן ועמיתיו לקחו את החולה הזה שהיה במצב של צמח לכל דבר ועניין לפי ההבחנה של הרופאים, הכניסו אותו לתוך מכשיר ה-MRI ודרך אוזניות אמרו לו תחשוב שאתה משחק, תדמיין שאתה משחק טניס. ועכשיו תדמיין שאתה מסתובב בבית. ועכשיו עוד פעם תדמיין שאתה משחק טניס, ושוב תדמיין שאתה מסתובב בבית. והממצא הדרמטי הזה מראה שהחולה מראה דפוס תקין, נורמלי,
של פעילות מוחית, הוא מראה את החתימה של משחק טניס ואת החתימה של ניווט. המסקנה שאי אפשר להימלט ממנה זה שהחולה הבין את הפקודה המסובכת הזאת, דמיין שאתה משחק טניס, וגם ביצע אותה. מפני שאחרת, איך אפשר להסביר את העובדה שהחולה מראה את דפוס הפעילות התקין, המתאים למצבים האלה? זאת אומרת, במידה מסוימת אנחנו עושים פה סוג של קריאת מחשבות, במובן מאוד מוגבל. אנחנו יודעים בדיוק לאיזה מחשבה כיוונו את החולה, אבל אנחנו פה יכולים לקרוא את הפעילות המוחית של החולה ולהבין ממנה שהחולה הבין את הפקודות וגם ביצע אותן. חולה כזה, אנחנו צריכים להגדיר אותו כסובל מתסמונת נעילה, ולא כחולה שנמצא במצב וגטטיבי. עכשיו חשוב להסביר שלא כל אחד מהאנשים שנמצאים היום במוסדות השונים במצב וגטטיבי, במצב של צמח, יראו את הפעילות הזאת או סובלים מתסמונת הנעילה למעשה. במחקר נוסף שהתבצע כמה שנים יותר מאוחר, נבדקה סדרה גדולה של חולים, והסתבר שרוב החולים שהובחנו כנמצאים במצב של וגטטיבי, מצב של צמח, לא הראו שום תגובה מהסוג הזה. מיעוט קטן, משהו בין 5-10%, יותר קרוב ל-5% מהחולים, בכל זאת הראה תגובות שמהן אפשר ללמוד שהחולה מבין ומבצע. זאת התפתחות מאוד מאוד חשובה, מפני שהציבור הקטן אמנם של החולים האלה נמצא במצב עגום ביותר, כמו שאתם יכולים להבין. אז פה באמצעות ההתפתחות של דימות תפקודי, שבהתחלה היה מין כלי כמשחק כזה בידי פסיכולוגים, אנשי מדעי המוח, כדי להבין את הפעילות המוחית, הוא הופך לאיזה סוג של כלי קליני, שבעזרתו נוכל לוודא במקרים שיש חשד שלחולה יש תסמונת נעילה והוא לא נמצא במצב של צמח. תכף תראו למה זה חשוב. זה חשוב מפני שאנחנו רוצים באותם חולים שאנחנו מאבחנים אותם כסובלים מתסמונת הנעילה, אנחנו רוצים לפתח דרכים לתקשורת חליפית. אנחנו רוצים לשבור את המעגל הזה שבו החולה מבין וקולט וחושב, אבל לא מסוגל להביע את עצמו. אז איך אפשר ליצור תקשורת חליפית כזאת? אנחנו נתחיל מאמצעים של, נקרא להם לואו-טק. אם החולה מסוגל לאיזושהי פעולות מוטורית, מצמוץ קטן בעיניים, הנאה של העיניים ימינה או שמאלה או למעלה ולמטה, זה יכול להספיק לנו כדי לבקש מהחולה להכתיב לנו מילים. קודם כל זה יכול להספיק לנו כדי לשאול את החולה שאלות של כן ולא. נוח לך או לא נוח לך? אתה רוצה שקר לך או חם לך? החולה יכול להגיד, אם אתה רוצה להגיד כן, תמצמץ פעמיים. אם אתה רוצה להגיד לא, מצמץ פעם אחת. אם החולה מסוגל לעשות את זה, אפשר לעבור לשלב הבא, שבו מקריאים לחולה אותיות בזו אחר זו, א', ב', ג', ד', ה', ומבקשים החולה למצמץ כאשר מגיעים לאות הנכונה. אתם תראו בסרט שנראה תכף, שזו השיטה העיקרית שבה החולה הזה ישתמש. אפשרות אחרת זה לא להקריא לחולה, אלא להשתמש בלוח, כמו שאתם רואים כאן, ולהצביע על האותיות אחת אחרי השנייה, או אפשר לעשות את זה יותר מהר, להגיד לחולה, קודם כל תגיד לי איזה שורה. אני אצביע שורה אחרי שורה, וכשאני אגיע לשורה הנכונה, תמצמץ, ואז אפשר לעבור לעמודות, תגיד לי באיזה עמודה עוד שאתה רוצה, ואז אנחנו יכולים להצליב ולמצוא לאיזה אות החולה מתכוון, ולעבור אות אחרי אות אחרי אות, וכך החולה יכול להכתיב. במקרה של ז'אן דומיניק בובי, שהוא הכותב של הספר, הוא הכתיב ככה את כל האוטוביוגרפיה שלו, בצורה הזאת. אז אלה האפשרויות של לואו-טק. אני מוכרח להגיד שלמרות כל הדברים המדהימים שתכף אני אספר לכם עליהם, רוב החולים עד היום מתקשרים בצורות הפשוטות האלה. זה קל מאוד למשפחה לתפעל את האמצעים האלה. לחולים שמסוגלים להזיז את העיניים או למצמת, קל יחסית ללמוד את המשימה. אם אנחנו עוברים שלב אחד קדימה ורוצים להשתמש באמצעים קצת יותר הייטקיים, אז אם החולה מסוגל באמת להזיז את העיניים באופן מכוון לאותיות על הלוח, אז אפשר להשתמש בלוח מיוחד כזה, ולהשתמש במכשיר שמזהה את תנועות העיניים, שעוקב באמצעות מצלמה אחרי תנועות העיניים, ואז החולה יכול להצביע או על אותיות, או להגיד למשל שהוא זקוק לעזרה, או שהוא רוצה לדבר עם מישהו, או שהוא רוצה לשלוח אימייל, גם זה הוא מסוגל לעשות. הכל באמצעות תנועות עיניים מכוונות לאחד הריבועים האלה ומצלמה שעוקבת אחרי תנועות העיניים.
לאותם חולים שמסוגלים במקרה להזיז קצת את הראש ולכוון את הראש שלהם, אפשר להצמיד למצלמה, למשקפיים מציין לייזר, כמו כזה שאני מחזיק כרגע ביד, והם יכולים לציין עם נקודה אדומה על המסך לאיזה אותם מתכוונים, וכך להכתיב מילים ומשפטים. כל זה כאשר החולים מסוגלים לעשות איזושהי פעילות מוטורית כמו הזזת העיניים. אבל במקרים שבהם הדבר הזה לא מתאפשר, או כאשר הפעילות שהחולה מסוגל לעשות היא לא מספיק קונסיסטנטית, או שהיא איטית מדי ומסורבלת מדי, והחולה רוצה להגיע לעצמאות יותר גדולה, אנחנו עוברים למה שאני אקרא פה very high tech, וזה להשתמש בדפוס הפעילות המוחית של החולה כדי להבין מה החולה רוצה להגיד. זה האתגר. אז הדרך שבה עושים את זה בדרך כלל היום זה להשתמש בכלי שנקרא אלקטרואנצפלוגרם או בראשי תיבות EEG. זה כלי שבעזרתו אנחנו יכולים למדוד את הפעילות של כלל הנוירונים במוח. זה נעשה על ידי הרבה מאוד אלקטרודות או פחות אלקטרודות שמושמות על הקרקפת של החולה כמו שאתם רואים כאן בתוך כובע כזה. ואז מהאלקטרודות האלה אנחנו יכולים לרשום את גלי המוח. כל שורה כזאת באה מאחת מהאלקטרודות האלה. ואנחנו נרצה להשתמש במידע הזה על גלי המוח כדי לזהות פעילות ספציפית שבעזרתה נוכל לתקשר עם החולה. למשל, אם אתם רוצים להגיד לי עכשיו איזושהי מילה, אני אציג לכם על מסך מחשב, סדרה של אותיות, תחשבו על אות שמתחילה את המילה שאתם רוצים להגיד, ואני אראה לכם סדרה של אותיות. כל מה שאני מבקש מכם זה שתשימו לב מתי מופיעה האות שבחרתם. אם אתם רוצים, תגידו לעצמכם בראש, הנה, או תספרו את האותיות האלה כשהן מופיעות, אבל רק האות שבחרתם אותה, אוקיי? כולם מוכנים עם איזושהי אות, אנחנו עכשיו מבצעים את המשימה. אוקיי, אני מקווה שהאות שבחרתם כבר הגיעה. והייתה לכם את התחושה שאתם מסוגלים לעשות את זה. אתם נמצאים במצב של חיפוש, יש לכם אות שאני אקרא לך, אות מטרה, אוקיי? ושאר האותיות הן האותיות שהן אינן אותיות מטרה, הן מסיכות לצורך העניין, אוקיי? למעשה, הדרך שעושים את זה באמת כדי לעשות את זה קצת יותר מהר, היא להציג מערך כזה של אותיות, כאשר לסירוגין אני העיר שורות או עמודות בתוך המערך הזה, ושוב, תבחרו איזושהי אות שאתם מחליטים שאתם רוצים לחשוב עליה, תביטו עליה, או אם אתם רוצים אפילו תביטו במרכז המסך ורק תסיטו את הקשב שלכם אל האות הזאת, ותספרו את כל פעם שהאות הזאת מוארת. אוקיי, זו דרך יותר מהירה לבצע, סליחה? מישהו אמר שזה מהר? כן, זה מהר, זה בכוונה מהר כדי שאפשר יהיה במהירות להיית, אבל זה מספיק לאט כדי שאנחנו נוכל לפענח את הפעילות המוחית שנוצרת כתוצאה מזיהוי המטרות. אז אנחנו הולכים להסתכל על תגובה מוחית שהיא אופיינית לזיהוי מטרה. התגובה הזאת ידועה בספרות בתור תגובת פי שלוש, מסיבות שאני לא אלאה אתכם בהן. אבל אנחנו נראה כאן מצד שמאל, בהילוך מאוד איטי, משהו כמו 300 אלפיות שנייה של תגובה מוחית, בתגובה לאותיות שלא מעניינות אותנו, ומצד ימין אנחנו נראה את ההתפתחות של התגובה המוחית באותן 300 אלפיות שנייה לאות שהיא אות מטרה. ואתם תראו את ההבדל ותראו מה אנחנו מחפשים כשאנחנו עושים את ה-EEG הזה. סליחה. ופה אנחנו נמצאים בערך במקום הנכון, ואתם יכולים לראות את ההבדל הדרמטי בהתפתחות של הפעילות, כאשר משהו כמו 300-400 אלפיות שנייה אחרי הופעת האות, מופיעה פעילות חזקה, המוח, אפשר לומר, מתפוצץ, כן? כי זוהתה אות המטרה. אז עכשיו אנחנו יכולים להושיב
נבדק, או את החולה שלנו, במקרה הזה זה מתנדב, סטודנט במעבדה שלי, יושב מול המסך, כאן יוצגו האותיות, וכאן אנחנו נעקוב אחרי הפעילות המוחית, ואנחנו ננסה לזהות בתוך הפעילות המוחית, לאורך הזמן, את אותו דפוס שראינו לפני רגע, ולגלות מתי הופיע על המסך האות שאסף כאן מנסה לזהות על המסך. אני לא, לא, לא הסתכלתי, אני לא יודע אם פספסנו כבר, אבל בכל אופן הנקודה היא שיש לנו EEG שרץ בצד, החולה מסתכל על המסך ואנחנו ננסה לזהות את הדפוס האופייני הזה וכך לזהות מה, איזה אות החולה רצה לבחור, ואתם יכולים לראות כאן על המסך שבהתחלה הוא בחר את האות O ואחר כך הוא בחר את האות N, וכך אנחנו יכולים לאט לאט להכתיב מילים שלמות. Okay? אז זאת דרך אחת, אולי המפותחת ביותר כיום, כדי לתקשר עם חולים באמצעות גלי המוח שלהם. החולה יכול לשבת על כיסא הגלגלים שלו, יכול להיות מסך של מחשב, הוא חובש על הראש את כובע האלקטרודות, זה לא צריכות להיות כל כך הרבה אלקטרודות כמו שראיתם קודם, ובצורה כזאת הוא יכול להכתיב, המחשב כמובן יכול לקחת את המילים שהוא מכתיב ולעשות, להשתמש בסינתסייזר כדי לייצר קול. למעשה המחשב מדבר במקום החולה. אפשרות אחרת זה להסתכל על פעילות שקשורה בדמיון של הזזת יד ימין או יד שמאל. אם אני מדמיין שאני מזיז את יד ימין, אני יכול לזהות פעילות על הכרכפת בצד שמאל. אם אני מזיז את יד שמאל, אני מזהה פעילות חזקה בצד ימין, ואם אני מזהה את הפעילות הזאת מימין או משמאל, אז אני כבר יכול להזיז למשל סמן על המסך, עכבר, ולשחק במשחק מחשב, או יותר טוב מזה, ממש להפעיל תוכנת מחשב. אוקיי? אז כאן אנחנו רואים את הנבדק, מנסה לפגוע במטרות שיכולות להופיע למעלה או למטה, ובאמצעות גלי המוח שלו הוא מסוגל להזיז את הסמן. אתם רואים, זה לא קל, החולים צריכים להתאמן הרבה כדי להגיע ליכולת שליטה בגלי המוח שלהם, אבל בסופו של דבר עם אימון מספיק אפשר להגיע ליכולות די טובות. ונראה דוגמה נוספת בשיטה קצת אחרת, כאן מבקשים מהנבדק להתרכז או בריבוע שמנצנץ מהר, או בריבוע שמנצנץ לאט, ואפשר לזהות במוח את הפעילות המהירה או הפעילות האיטית, ושוב, להזיז במקרה הזה, זה קצת לא בדיוק מה שאולי החולים היו רוצים לעשות, להזיז מכונית צעצוע, אבל תחשבו שבדיוק באותה דרך אפשר להניע כיסא גלגלים. אז בכל השיטות האלה אנחנו משתמשים ב-EEG, זו שיטה די פשוטה, כמו שראיתם היא לא פולשנית, זה בסך הכל דורש לשים כובע עם אלקטרודות על הכרכפת, ובאמצעים שהם פחות או יותר קיימים, אם כי הם דורשים עדיין הרבה מאוד שכלול, זה מאפשר לחולה או להיית מילים, או להזיז סמנים על המסך ימינה או שמאלה, ובצורה כזאת להפעיל את המחשב, אולי אפילו להזיז כיסא גלגלים, אם לחולה יש יכולת ממש משוכללת לעשות את זה. המגבלה היא בשימוש ב-EEG, שאנחנו מנסים למדוד את הפעילות העצבית מרחוק. האלקטרודות שלנו נמצאות מחוץ לגולגולת על הכרכפת, ואפשר לדמות את זה למצב שבו אתם מגיעים לאצטדיון כדורגל, אין כרטיסים, אתם עומדים בחוץ, ואתם מנסים לפענח את מה שקורה במשחק מתוך הרחש של הקהל שאתם שומעים. איפה נמצא הכדור עכשיו? אפשר, זה לא שאי אפשר לעשות את זה, כן? למשל, אם אתם שומעים דבר כזה, אז אתם יודעים מה קרה, כן? ואם אתם יודעים, למשל, שאוהדי הקבוצה שלכם נמצאים בצד שלכם של האצטדיון, אתם יכולים אפילו להניח שהגול הובקע לטובת הקבוצה שלכם. אז EEG הוא כלי טוב, והוא מאפשר לנו להסתכל על פעילות בגדול של המוח, אבל אם אנחנו רוצים ללכת קצת קדימה, כן, זה בעצם הייתה תמונה שמטרתה הייתה להגיד שזה לא מגרש כדורגל במוח, אלא זה יותר דומה לווימבלדון, עם 17 מגרשים ואנחנו עומדים בחוץ, אוקיי? אז בעצם היינו רוצים להיות כאן בקהל, כדי לדעת באמת מה קורה. כדי לעשות את זה, כדי להיות באמת בפנים, אנחנו צריכים לחדור פנימה ולמדוד את הפעילות של תאי עצב ממש בתוך המוח. הדבר הזה הולך ונהיה אפשרי באמצעות שתלים, צ'יפים שמושתלים ממש על פני קליפת המוח, יש בהם כיום עשרות, בקרוב מאות ובקרוב קצת יותר רחוק אלפי
נקודות מגע שמאפשרות למדוד אלפי נוירונים בו זמנית. כיוון שהיכולת החישובית שלנו הולכת ומשתכללת, אנחנו מבינים יותר ויותר איך לפענח את האותות העצביים האלה. אנחנו חושבים שבשנים הקרובות אפשר יהיה להשתמש במידע הזה כדי לתת פקודות ישירות לשרירים שהם תקינים, להפעיל את הגפיים או להפעיל שלט חיצוני. אז כאן אתם רואים דוגמה לשתל כזה בקוף, אוקיי? זה שתל מוחי, כל הפסים האלה, אלה אלקטרודות, יש כאן במקרה הזה 128 אלקטרודות, אלה פני השטח של קליפת המוח, וכאן במבט יותר מקרוב, כאילוסטרציה, אפשר לראות אלקטרודה כזאת שהולכת ומתקרבת לתא הצב ממש, לנוירון בתוך המוח. וכהדגמה למה שאפשר יהיה לעשות בעתיד, זה עדיין לא נמצא בחולים, זה עדיין במחקר, אבל מה שאפשר יהיה לעשות בעתיד, אנחנו רואים כאן סרטון, שבו רובוט, אולי נתחיל את זה רגע מההתחלה, אנחנו רואים סרטון שבו רובוט הולך על מסוע, הרובוט הזה מזיז את הרגליים שלו מפקודות שמגיעות מהמוח של קוף שהולך על הליכון אמיתי. לקוף הזה יש צ'יפ כזה שמושתל על קליפת המוח המוטורית שלו, הצ'יפ הזה מודד את הפעילות המוחית ששולחת פקודות לרגליים של הקוף, ומעביר את אותן פקודות לרובוט שהולך, במקרה הזה זה נעשה, הקוף היה בארצות הברית, הרובוט היה ביפן. אוקיי? זאת אומרת שהפקודות האלה מסוגלות להזיז רובוט, וקחו בחשבון שהיינו יכולים, או שנוכל בעתיד, להצמיד לאנשים משותקים לא רובוט, כלומר זה יכול להיות נחמד אם יהיה רובוט אולי שישרת את החולה הזה, אבל זה אולי יהיה יותר נחמד אם אפשר יהיה להצמיד לחולה מין שלד חיצוני. שלד חיצוני שיוצמד לגפיים שלו ושיונה על ידי הפקודות האלה ישירות מקליפת המוח של החולה. הדבר הזה דורש עדיין התקדמות משמעותית, גם טכנולוגית, ביכולת לפתח שתלים שישבו באופן כרוני במשך הרבה שנים על קליפת המוח, בלי לגרום לתגובות אלרגיות, בלי לזוז מהמקום, בלי להתנתק. הדברים האלה הולכים ומתקדמים. זה דורש הרבה התפתחויות עדיין ביכולת החישובית של למדוד את הפעילות של הרבה מאוד תאי הצב ולהבין מה אומרת הפעילות המורכבת הזאת ולתרגם אותה לפקודות לרובוט או לשרירים, אבל הדברים האלה כבר נראים בעין. זאת אומרת, אלה דברים שבעתיד הלא מאוד רחוק אנחנו נתחיל לראות אותם. במעבדות הדברים האלה כבר מתחילים להיות קיימים, כולל במעבדות מסוימות של המרכז המוח שלנו. יש כבר ניסיונות לעשות את הדברים האלה גם בבני אדם. זאת תמונה ממחקרים שאני שותף להם, שבהם מניחים גריד, מערך של אלקטרודות על קליפת המוח של חולים. במקרה הזה מדובר בחולים שלא בחולים משותקים, אלא בחולים שנזקקים לאלקטרודות האלה לפני ניתוח שמטרתו להוציא מוקד אפילפטי. חולים מסוימים שיש סובלים מאפילפסיה, כאלה שהתרופות לא מצליחות לפתור את ההתקפים האפילפטיים, נזקקים לניתוח, ובניתוח מקדים משתילים לחולים האלה אלקטרודות לזמן קצוב כדי לזהות איפה בדיוק נמצא המוקד האפילפטי. באותם חולים אפשר לנצל את האלקטרודות שמושתלות לזמן מסוים כדי להתחיל לעשות ניסיונות ללמוד את הפעילות המוחית הזאת ולתת פקודות לאבטרים, למין דמויות כאלה שנמצאות במחשב, לשלוט ביד מלאכותית, לשלוט ביד רובוטית. דברים כאלה כבר נעשים באמצעות שלל אלקטרודות כאלה ועוד יותר צפופות ממה שאתם רואים כאן, שמושתלות באנשים חיים. אז הדברים האלה כאמור נמצאים, הם לא נמצאים עדיין בשטח, אי אפשר להיכנס לאינטרנט ולהזמין אותם באמזון, אבל הדברים האלה בהחלט נראים בעין. זה מביא אותי לסוף ההרצאה למעשה, כדי להגיד שזה העתיד, אוקיי? זה העתיד. מה שאנחנו נראה בסרט זה יותר העבר וההווה, ולמעשה הסרט לא מתמקד בהיבטים הטכנולוגיים או המדעיים של תסמונת הנעילה, אלא יותר בהיבטים האנושיים. ואם אפשר ללמוד משהו מהסרט, זה לא כל כך על מדעי המוח, כמו על הגמישות
ויכולת ההסתגלות היוצאת דופן של בני אדם, גם כאשר יש שינוי כל כך דרמטי במצב שלהם. ואני ואחרים שראו חולים כאלה עם תסמונת נעילה, לא יכולים שלא להשתאות לפעמים על יכולת ההתמודדות של החולים האלה. רבים מהחולים האלה חוזרים הביתה למשפחות, מנהלים תקשורת שוטפת עם בני המשפחה, הם שותפים פעילים בגידול הילדים, לפעמים בניהול העסקים, הם יוצאים לטיולים בכיסא גלגלים עם תמיכה לראש וכן הלאה וכן הלאה. הם מתקשרים כל אחד בדרך, כמו שהראיתי לכם, בדרך שמתאימה לו, אבל הם חוזרים לחיים. אם נוכל יום אחד לאפשר לאנשים האלה גם יכולת תקשורת יותר משוכללת, יכולת תנועה יותר מגוונת, אני חושב שזה יהיה הישג פנטסטי. תודה.